יש מדרגות של המטוס? כן. יאללה, לך למדרגות. דבר. אני מניח שיהיה מרגש, ואני מקווה שאני אצליח לחוש היטב את האווירה, זה מה שמאוד מאוד חשוב לי. בתום היום, כשהשמש נאספה, נטבחו למעלה מ-1,700 יהודים. בערב כוסו הבורות על ידי איכרים פולנים. הגרמנים שהשגיחו על מלאכת טשטוש הראיות, סיפרו להם שאלו הם גופות חללי מלחמה. אולם הפולנים ידעו את האמת. במו עיניהם ראו נשים, זקנים וילדים רצוחים. שמואל הסנדלר בסינר אור. הביא מרצע, פטיש ומסמרים, ובא שלום יוסף, חיית היה, במשקפיו עבה זכוכית. גם השקט בכניסת השבת כבר לא נשמע. רק מתח יריות אחד, שמחק הרעירה שלמה. עשה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. Oy fun pripetchik brennt a feuer un in stub is heiß und der rebe lernt kleine kinder lech dem alef bis und der rebe lernt kleine kinder lech dem מיששתי שם את הדלתות, מיששתי שם את הבטון, איך להגיד, מוח אנושי שיש לו רגש ויש לו תובנות ויכולות, לא יכול לתפוס את זה, בשום פנים ואופן, לא יכול להבין את זה. כשנגעתי בבתים שהיו אז, ודרכתי על האדמה שהייתה אז, והייתה פה הם הלכו, לפני 70 שנה. אם אני נמצא באותו מקום עצמו, זה התחלה של אפשרות להבין את המציאות. אני ממששת ביד, אז אני ממש רואה בידיים את העץ או את המוטקה או כל דבר אחר. ואם אני לא ממששת, זה נשאר אצלי ברמה של תיאור, כמו שאתה יכול לבקר אותי בבית ולתאר לי, להגיד, הייתי שם וראיתי שם. שמוטי מנהל זה 10, זה המפקד. The fifth torch will be lit in honor of all the minorities murdered by the Nazis during the Holocaust, including those with disabilities. The torch will be lit by Moti Levy,
representative of the Israel Guide Dog Central for the Blind. ואנחנו לא שונים מכולם, אנחנו כמו כולם, אבל נעזרים בכלב נחייה, ועל הפעם ועל חמתם של הנאצים שביקשו להשמיד את הנכים והשתמשו בכלבים למטרות של הרג, למטרות של תקיפה. אנחנו כאן עם כלבים שעושים טוב, אנשים מוגבלים ויהודים.